מהי אותה מחזוריות נשית המתרחשת שוב ושוב בתוך הרחם? נתבונן יותר מקרוב על אחת משתי השחלות שנמצאת בצידי הרחם. בשחלות יש מאות אלפי ביציות שאיתה נולדת כל אישה. בכל מחזוריות מתחילות לגדול ולהבשיל מספר ביציות, ולבסוף רק אחת מהביציות יוצאת למסע מיוחד אל עבר הרחם. נתבונן שוב על הרחם כולה. כאשר הביצית מבשילה וגדלה, הרחם מקבלת מסר להתחיל ולהכין את חלל הרחם לקראת בואה של הביצית. הרחם יודעת שהביצית יוצאת למסע, ושלפעמים היא מגיעה עד אליה ולפעמים לא. בכל מקרה, הרחם מכינה את דפנות הרחם לקראת בואה של ביצית מופרית. ואיך היא מכינה את הרחם? היא בונה רירית שעשויה מכל החומרים הכי טובים שהגוף יודע לייצר. כדי שבמידה והביצית המופרית תגיע אל הרחם, היא תוכל להשתרש בדפנות הרחם ולקבל את ההזנה הראשונית שלה מהרירית. ככל שהביצית בשחלה הולכת, גדלה ומבשילה, כך הרחם מעבה את הרירית שבדפנות הרחם. הביצית העגולה מתקרבת אל דופן השחלה, והחצוצרה מתקרבת יותר ויותר אל השחלה, על מנת שתוכל לאסוף אותה אליה. הביצית מתכוננת לבקוע מהשחלה. החצוצרה מתקרבת, והרחם מעבה עוד ועוד את הרירית. הרגע שבו הביצית בוקעת מתוך השחלה נקרא ביוץ. נתבונן שוב יותר מקרוב על המסע שאליו יוצאת הביצית. יש מספר ביציות שגדלות בכל מחזוריות, אך רק אחת מהן מבשילה ויוצאת למסע. הביצית מתעוררת ומבשילה, מתקרבת לה לאט ובנחת אל דופן השחלה. החצוצרה גם היא מתקרבת אל השחלה ומתחילה לשלוח את אצבעותיה, מלטפת את דפנות השחלה, כדי שברגע הנכון היא תוכל לאסוף את הביצית אליה. הביצית שמחה ומצפה לבאות, מתכוננת ומתקרבת עוד לדפנות השחלה. הרגע שבו הביצית בוקעת מהשחלה נקרא ביוץ. החצוצרה אוספת את הביצית אל תוכה, באמצעות אצבעות מלטפות שהיא שולחת. הביצית ממשיכה את המסע שלה בתוך החצוצרה. שמחה ומאושרת, מתבוננת סביבה, נעה לאיתה. שמחה כל כך על המסע המיוחד שהיא נמצאת בו. הביצית העגולה ממשיכה במסעה ומגיעה לעיכול החצוצרה. שם היא עוצרת וממשיכה ליהנות מהמסע המיוחד. מביטה סביבה בהנאה ובחדווה, מאושרת. הביצית יודעת שהיא לקראת סוף המסע שלה, והיא כל כך שמחה על המסע המיוחד והמרגש שהיא זכתה להיות בו. היא לאט לאט מתמוססת אל דפנות החצוצרה, והמסע של הביצית תם. לאחר זמן מה, כאשר הרחם מקבלת מסר, ומבינה שהביצית המופרית לא תגיע אליה במחזוריות זו, היא מורידה את הזרמת הדם לרירית. העורקים הסלילים שסיפקו דם לרירית הולכים ומתכווצים, עד שלבסוף אספקת הדם לרירית נעצרת לגמרי. הרירית מתה. היא עדיין מלאה בחומרים עשירים וטובים, אך היא כעת לא מקבלת אספקה של דם, ולכן היא מתה. כעת, הרחם רוצה להוציא את הרירית העשירה מהרחם. כיצד היא עושה זאת? היא מזרימה שוב דם בעורקים, אך הדם לא יכול לזרום לרירית המתה. לכן הדם נפרץ וזורם רק עד הרירית, אך לא אל תוכה. הדם נאגר שם, בין דפנות הרחם ובין הרירית. הדם דוחף ומפיל את הרירית העשירה בחומרים כל כך טובים. הדם ממשיך לזרום ולהפיל לאט לאט את הרירית. הדם ממשיך לזרום ומנתק את הרירית מדפנות הרחם. הדם והרירית יורדים בצבא הרחם, דרך הנרתיק ואל מחוץ לגוף. זוהי הווסת. הווסת שיוצאת מורכבת מדם ומרירית עשירה בחומרים מעולים. ברירית יש חומרים שלא מאפשרים לדם להתקשות, ולכן כל עוד יש רירית ברחם, הדם ממשיך וזורם. ברגע שכל הרירית התנתקה מדפנות הרחם, הדם נקרש ומפסיק לזרום. וכך הווסת מסתיימת. והמחזוריות מתחילה ומתרחשת שוב. נחזור לרגע לביצית שנמצאת במסע שלה בחצוצרה. היא כעת שמחה ונרגשת בעיכול הדרך. והנה, היא מרגישה שמשהו מתחיל לנוע בכיוון שלה.
היא מושכת אליה תאי הזרע, ומאפשרת רק לזרע יחיד להיכנס אל תוכה ולהפרות אותה. הביצית והזרע מתאחדים יחד, מתפצלים לשני תאים ולארבע תאים, והם ממשיכים עוד ועוד להתפצל ולהתקדם כעת יחד אל עבר חלל הרחם. הם ממשיכים לעבור דרך החצוצרה, עד שהם מגיעים קרוב לרחם. הביצית המופרית מגיעה אל דפנות הרחם, ושם היא משתרשת ברירית הטובה והעשירה בחומרים טובים, וגדלה להיות עובר, שאחרי 9 חודשים יצא דרך צוואר הרחם ופתח הנרתיק. מזל טוב לתינוקת או לתינוק. ושוב הרחם ממשיכה במחזוריות שלה.